שלום לכם. חזרנו עכשיו מצלילה. אנחנו בשבי ציון. עכשיו חזרנו. הנה רוני מתלבש. רוני, תגיד שלום. תראה להם מה הבאנו. ספר את הסיפור. נתפס בסלע, התאמצנו. מה זה התאמץ? בסדר. הרג אותנו. טוב, תראה להם את הלוקוס. אוקיי, חדשות ערוץ 2. היינו פה הנה הוא יראה לכם את הדג. תרים. שיעור בראש. חתיכה יפה. רק תחזיק ככה. תחזיק ככה. שלום. יפה. זהו, זה מה שהיה היום.